אנחנו פותים את המקום שהיה סתום. What language? Oh, Hebrew. I'm a half Israeli. אני דוקטור גודווין, אני גר בדר אס סלאם, טנזניה, ואני רופא מנתח לב הילדים הראשון במדינה שלי. למדתי איך לנתח לב בישראל, בבית חולים וולפסון, ובזמן אני הייתי שם למדתי גם עברית. בשנת 2013 חזרתי הביתה והתחלתי את המחלקה הראשון של ניתוחי לב ילדים. רומיית אותו מישוע, אני 2cc סירינג'ז. היום יהיה לנו את ילד בן 13, קצת יותר גדול, כי הוא הגיע לנו קצת מאוחר. אני מקווה את הכל ילך מצוין. אוקיי, 2cc יהיה. בטנזניה אנחנו 60 מיליון אנשים, ובמדינה הזו אנחנו צריכים עוד 20 בית חולים כאלה. ובינתיים זה רק אחד, רק בית חולים אחד שמנתחים לניתוחי לב. Okay, so there's a band here which is crossing in the middle. To the left, and it. A little more. Okay, yeah. אם אתה מסתכל את כמה ילדים מחכים לניתוחים, יש לנו כבר 700 שמחכים לניתוחים. בשנה אנחנו מנתחים 200 ילדים, אבל לא מספיק. אנחנו צריכים לגדל את הצוות שלנו. The whole year is very big. Get ready with the suction. 5-0 reverse. Okay, up, come up. Okay, continue with the flow. Close down. Okay. כשאני אמרתי לאימא שלי, אני צריך ללכת לישראל לחמש שנים ללמוד ניתוחי לב, היא הייתה מאוד לא כל כך שמח. למה לישראל? כולם כמו בוור, מלחמה וזה. אבל זה היה מקום מאוד עם שלום, אנשים מאוד טובים, אנשים מאוד שמחים כל הזמן. זה נתן לי אימג' מאוד אחר. החלום שלי זה לראות את טנזניה עם כל הילדים שהם נולדו עם מחלות לב, קיבלו טריטמנט פה בטנזניה. לאט לאט בונים פה בית חולים אחר, מלבנים עוד רופאים, אולי עוד 10 או 20 שנים אנחנו נהיה כמו בארץ.